טוב, אז גילוי נאות, לא דיברתי עם הרבי השבוע, אבל דברים שהרבי אמר לפני 42 שנה נראים רלוונטיים להיום יותר מתמיד. בסודוס וסטרפשימן ביכול לזרוק את הבשביס, הרכם תעשה שביס זיין אין די זיד מיור, וסדן בסייפם קונט משיח סתקיינו. זרוק את הבשביס בשנס השביס עם מלחומס, ובמיצוי שביס עם בו משיח. ווסט לא די מלחומה פי מלחומס, דוסט די מלחומס, ווסט רוק שגי ממלום עם יגו, סכסכתי מצרים במצרים, זה המס אפגניסטן, המס אגוס, המס אדבר פלפו, מתיינו ירו, אדבר רגש, מתיינו מרגש, אובס בנגי צוידני, עליונו ולאישו שמר ישרו. פרווס ופרווס היית פרבינצח, ישרו פרבינצח מיתן שמר ישרו. ונותה דמל זטר בגולוי, הישר בשמיים יצפר, הווי יילה גלומי. ופרבינטוס ונזוקטוס, הדוסי פרבונדן דרמית, ווס מלחמס גי גומוגייס ריט מתוניד. מעבר לזה, ב-1992, 31 בינואר, מנהיגי המעצמות הגדולות, בוריס ילצין וג'ורג' בוש, ארצות הברית ורוסיה, נפגשו בבניין האום בניו יורק וקיבלו החלטה לצמצם את הכספים שהולכים לנשק ולהשקיע את זה בכלכלה, לרווחת תושבי העולם. להחלטה שאושרה בסנאט האמריקאי והתקבלה על ידי מדינות גדולות וחשובות בעולם. הרבי אז אמר שזה בדיוק התממשות הנבואה של הנביא ישעיה, שאמר וחיטטו חרבותם לעיתים, יחליפו את החרבות כלי הנשק לעיתים לכלי חפירה לטובת הכלכלה. והרבי שאל את השאלה המסקרנת, למה לקח למנהיגי העולם אלפי שנים לשנות דפוס חשיבה מראש של מלחמות לגישה של שלום ואחדות? והרבי הפנה לקיר של בניין האום שעליו מתנוסס השלט עם הנבואה של הנביא היהודי ישעיה, וחיטטו חרבותם לעיתים, שבעצם אומות העולם אומרים, אנחנו רוצים להגשים את החזון של הנביא. והשאלה, למה לקח להם 2,000 שנה? אומר הרבי שבעקבות ההפצה של המעיינות של היהדות בשבע מצוות בני נוח האוניברסליות לכל רחבי העולם על ידי הרבי הקודם של חב"ד, נשיא הדור, וכמובן שהרבי לקח את זה לממדים של כל העולם על ידי השליחים שלו בכל מקום ומקום, ככל שזה התפתח, התפתח גם ההבנה אצל מנהיגי אומות העולם לגישה של שלום ואחדות, כמו שהפסוק אומר, לב מלכים ושרים ביד השם. אז אמנם לא הסתיים התהליך, ומה שקורה לכם באוקראינה מראה שעוד לא סיימנו, זה רק התחיל, ואנחנו שואלים את עצמנו, ואני שומע הרבה אנשים שואלים, מה אנחנו יכולים לעשות על הסיטואציה? אומר לנו הרבי שכשאנחנו מוסיפים באותם ערכים נצחיים של שלום, של אחדות, של ערבות הדדית, לפתור סכסוכים על ידי פשרות, כשאנחנו עושים את זה וגם צדקה, זה מה שיגשים את החזון של הנביאים לשלום אמיתי, גאולה בעולמנו. שבת שלום, משיח נאמן.